כן, תודה. בוקר טוב. אני באמת חושב שזה מושב חשוב. אני אתחבר פה לדברים שאמרו פה הנציגים של הגופים המוסדיים. שוק ההון הוא באמת משאב ציבורי. עכשיו, בבוקר היה לכם פה מושב על ההיבטים הפיסקליים של המלחמה, ואין ספק שאנחנו הולכים לשנים פיסקליות מאוד קשות, שבהם תקציב מדינה פחות יוכל לשאת הוצאות שהן לא הוצאות ביטחון, והוצאות על תשלומי העברה, גם ב-24, גם ב-25, גם קדימה. ולכן ההיבטים שהעלו פה בעיניי הם היבטים מאוד חשובים, כי הצטברו באמת סכומים גדולים בעקבות רגולציה נכונה שתבטיח לציבור הישראלי פנסיה מספיקה. וקודם כל, כמו שנאמר פה, התכלית של הגופים המוסדיים היא להשיא תשואה ושלאנשים יהיה מספיק פנסיה. אבל לצערי אני חושב שאין מספיק חשיבה איך רותמים את הסכומים האלה ומייצרים מצב שבו פרויקט בישראל, אמר יורם, שבו פרויקט בישראל יהיה יעיל להשקעה בדיוק באותה מידה כמו פרויקט בפינלנד או פרויקט בספרד. וזה לא היבטים פיסקליים, כלומר, כל העולם הזה של עולם חוץ תקציבי ואיך הממשלה מממנת את ההוצאות העצומות האלה בדרכים יותר יצירתיות, לדעתי לא מספיק מנותח. ולכן המושב הזה חשוב, ואני מקווה שהקריאה הזאת היא כן תעלה, אמרנו אותה גם בכנסת וגם לקובע המדיניות. כי יש כלים שהם לא תקציביים, יש כלים של רגולציה שיכולים להשפיע ולהסיט את ההשקעות האלה לתוך ישראל ולעזור לנו לממן את הצרכים האלה שיהיו מאוד כבדים על המשק. כי ברור שקודם כל צריך ביטחון וקודם כל צריך תשלומי העברה לאנשים שנקלעו פה למצב מאוד קשה בשנה הזאת. ולכן את ההוצאות האלה צריך לחשוב בצורה יותר יצירתית איך מביאים בעולמות החוץ תקציביים. וכאן אני חושב שיש עוד הרבה מה לעשות, ופה לממשלה יש אתגרים מאוד גדולים, כי לצערי התחומים האלה לא מספיק כרגע נבחנים, ואפשר לעשות פה הרבה עבודה לטובת המשק. תודה.